הכלל הראשון של מועדון קרב, אתה לא מדבר על מועדון קרב. הכלל השני של מועדון קרב, אתה לא מדבר על מועדון קרב. אז בבר שבע, החליטו לקחת את זה ברצינות. מה אנחנו הולכים לראות היום בערב? זה שהוא אירוע של קרבות חופשיים שמאגד בתוכו שלוש רמות. רמה שנקראת קלאס C, שזה רמת לחימה חופשית כשהמכות אסורות לפנים והתגוששות על הקרקע עד מצב של הכנעה. רמה של קלאס B, שזה עם מכות לפנים בעמידה, כשמגיעים לקרקע אז ללא מכות לפנים. והרמה המקצוענית שנקראת קלאס A, שזה עם מכות לפנים גם בעמידה, גם בשכיבה, עד למצב של הכנעה או על ידי טכניקה או על ידי נוקאוט. פגשנו את בוריס שחטף כמה מהלומות לפנים כדי להבין ממנו מה העניין ומה מושך כל כך בקרבות האלו. תגיד לי בוריס, לא כואב? אני כאב לי בשבילך. כאב באותו רגע, עכשיו כבר לא. יהיה בסדר. מה מיוחד בקרבות האלו? אתה יכול להסביר לי ככה בקצרה. אתה צריך להיות הכי טוב כדי להצליח. לא יעזור כלום. אתה צריך לדעת הכל מהכל. יש אנשים שיסתכלו על זה מהצד ויגידו מה, משוגעים. צריך, איזה סליחה קטנה. מתחת לאדמה, במרכז העיר, יום חמישי האחרון, מתאספים כ-200 בני אדם כדי לראות מקרוב ערב הקרבות החופשיים. זה התחיל עם בני נוער והמשיך על המבוגרים, ואומנם משולבים פה כמה סגנונות לחימה, אבל למי שלא מבין, זה נראה פשוט כמו אגרופים לפנים. הייתי בדרך לפה ואמרו לי, קרבות חופשיים, כל בן אדם שתגיד לו את זה, זה נשמע, אתה יודע, היה לה מכות. נכון, זה נשמע קצת אכזרי, אבל עדיין יש חוקים. לפי שראיתם, יש חוקים לנוער, לבוגרים. אין, קרב חופשי זה אומר כמה סגנונות של אומנות לחימה בזירה אחד. מותר כמעט הכל, אבל עדיין יש חוקים. מי שמחפש דם יראה פה היום בערב? יכול להיות שיראה קצת בקלאס B ובקלאס A, כי כאן כבר מותרות אגרופים לפנים. אבל היה כמה מהלכים יפים, שזה לא רק מכות, זה לא רק אגרסיבי, זה היה הרבה מהלכים יפים של אומנות לחימה, תרגילים שנראים לך אולי פשוטים, ואנשים עובדים עליהם שבועות וחודשים ושנים.